שאלה. 100% הצלחה. 100% הצלחה. באיזה זכות אתה אומר 100% הצלחה? אז הוא שואל באיזה זכות אני אומר 100% הצלחה. עכשיו לא רק 100% הצלחה, אני אומר 100% על הכל. זאת אומרת, מבחינתי, כל דבר אני מתחייב לך ל-100%. על הכל. עכשיו אתה שואל באיזה זכות, מה זאת אומרת באיזה זכות? למה לא? למה כן? תראה, אנחנו, יש בעיקרון, יש למה אני אומר 100%, ותכף אני אסביר למה. יש שתי סיבות למה אני אומר 100%. הסיבה הראשונה, כי זה האמת. זה האמת. עכשיו, השאלה היא, זה למה אתה אומר את האמת? מי אמר שזה האמת? זה שאלה אחרת. אבל בהנחה שזה האמת, למה אני אומר דווקא את ה... למה אני מחוזר על זה כל הזמן? יש בזה הרבה עניינים, ואני אתן כמה כיוונים למחשבה, כי מכל דבר לומדים. אז גם מהמשפט הזה, 100% הצלחה, או התחייבות, היחיד בעולם, גם היחיד בעולם, מה הנושא היחיד בעולם? כי אנשים משתגעים מזה. אבל הנושא הוא פשוט. בוא נלך לסוף התהליך. סוף התהליך, המטרה שלי לעזור לבן אדם. אוקיי, המטרה שלי זה לעזור לבן אדם. עכשיו, מה זאת אומרת לעזור? מה זה לעזור? אני רוצה שהוא יחיה טוב. עכשיו, כדי שהוא יחיה טוב, הוא צריך שכל. להבין את המציאות. זה נקרא שיחיה טוב. עכשיו, הדרך לגרום לאדם שיהיה לו שכל, זה לדי שעושים אצלו שינוי בתהליכי החשיבה שלו. כדי שבן אדם יהיה מאושר, הוא צריך להבין את המציאות. כדי להבין את המציאות, הוא צריך את הגלגלי המוח שלו להתחיל להפעיל אותם. וגם להפעיל אותם לאו דווקא ברובריקה הקיימת, להתחיל להפעיל אותם להיות יצירתי, להפעיל את כל המנגנון. אבל איך מפעילים את המנגנון? המנגנון של האנשים מת, כי אנשים לא באמת משתמשים בשכל שלהם. אז איך מהירים בן אדם מת? נותנים לו מכות חשמל. עכשיו, הנושא הוא פשוט, האמירה היחיד בעולם, או 100% עושר והצלחה וכל זה, אז קודם כל היא נכונה. ואני גם אסביר אחר כך למה. אבל גם אם היא לא הייתה נכונה, יש תכלית למה להגיד אותה. כי זה בעצם מעורר את הבן אדם. עכשיו, הדבר שזה הכי מעצבן את הבן אדם, זה נראה לו כשחצנות. זה הדבר הכי מעצבן. אבל מישהו שיש לו טיפה שכל בקודקודו, קצת שכל, וגם רצו שיהיה גם קצת אמיתי, הוא מבין שמי שחושב שמישהו אחר שחצן, זה רק בגלל שהוא שחצן. אתה לא יכול שלא יהיה לך גאווה ולהגיד אני מרגיש שמישהו מתגאה עליי. כי אם אין לך שום גאווה, מה אתה... אם נגיד בן אדם בבית משוגעים אומר לך משהו, זה מפריע לך? לא, אתה לא מרגיש ממנו מאוים. עכשיו, מתי אתה מתחיל להרגיש מאוים? אם פוגעים לך באגו. זאת אומרת, אם מישהו מרגיש שהטקסט הזה היחיד בעולם, הכי חכם, היחיד החכם, זה פוגע בו, והוא אומר שאני שחצן גבלן, עכשיו יכול להיות שזה נכון שאני שחצן גבלן, וזה לא העניין. העניין הוא שקודם כל צריך להבין שאם מישהו אומר את זה, זה אומר שהוא שחצן וגאוותן. וככל שזה ממש חורה לו, שאני אומר את זה, זה אומר שהוא ממש גאוותן. כי זה מערער את האחיזה שלו בשיגעון שלו שהוא חכם. אני אתן את זה מאוד כיוון. אנשים סובלים. כולם סובלים. אם בן אדם לא היה סובל, הוא לא היה מגיע בכלל לאתר שלי מלכתחילה. שלא יספרו סיפורים, טוב לנו וזה. אם בן אדם באמת היה לא טוב, לא נכנס לאתר. אני לא נכנס לאתרים כמו האתר שלי, כי זה לא מעניין אותי. מה אכפת לי? לא עניין שלי. אם מישהו בכלל הגיע לאתר, אם מישהו בכלל שמע על השם שלי והתחיל להתעניין בזה, זה אומר משהו רע לו בחיים. מישהו שלא רוצה שנגיד שרע לו, נגיד שהוא רוצה שירגיש יותר טוב. בסדר? אבל זה אותו דבר, כי אם אתה רוצה להרגיש יותר טוב, זה אומר שרע לך. חסר לו משהו. חסר לו משהו, כן. עכשיו, העניין הוא שהאדם מפחד להודות על האמת. מה זאת אומרת מפחד להודות על האמת? אני טוען שאם הוא באמת יגיד, אני בכל מחיר רוצה להרגיש טוב, הוא ירגיש טוב. אלא מה? שכולם רוצים להרגיש טוב ולא מצליחים. ואז האדם מתחפר במחשבה של עצמו שאומרת, אי אפשר, אין שלמות בעולם, אי אפשר להגיע לשלמות, השלמות זה רק בעולם הבא, כל מיני סיפורים כאלה. ואז פתאום בא מישהו שאומר לך, תקשיב, תודה למה אתה סובל, כי אתה טיפש. עכשיו, זה חורה לבן אדם, לא רק שהוא סובל, אתה עוד אומר לו שהוא טיפש. כי אני אומר עוד פעם, כל מי שסובל זה בגלל שהוא טיפש. רבי נחמן לדוגמה אמר, כל הצרות והאיסורים והגלות אינו אלא לפי ערך חסרון הדעת. ככל שיש לך יותר שכל, ככה אתה סובל יותר. זה הכל, זה... ככל שיש לך יותר, אתה סובל יותר. ככל שיש לך פחות שכל, אתה סובל יותר, נכון. ו... אפשר שם, לענות שם. ו...
ובכל מקרה... אבל זה לא שכל, שאתה אומר שכל. הבנה, הבנת המציאות כפשוטו, שכל, שכל. יכול להיות בן אדם שהוא לא משכיל או... לא, לא, שכל לא כוונה פונקציה של ידע, זה לא ידע. אתה יכול גם לא לדעת לקרוא ולכתוב, אתה לא צריך לדעת לקרוא ולכתוב. שכל פירושו להבין את עצמך, שאתה אומר אני רוצה לאכול תפוח, תבין למה אתה רוצה לאכול תפוח, זה נקרא שכל, זה הכל, שכל מאוד פשוט. כמו שאמרת עם היפה והחנון. נכון. מה שאמרת עם היפה והחנון, יכול להיות שכל הלב שיבואו כל מיני אנשים חכמים, עושים שהם במסכימים, שיגיד שהם טיפשות ונעל וכו'. שהם הטיפשים. אבל אם הם עושים מה שטוב, אז להם בכלל. אז היא החכמה. אז היא החכמה. אבל למה ביפה ובחנון היא לא באמת חכמה? כי היא לא מבינה שהיא חכמה. כי היא יש לה רגשי נחיתות. זה הקטע. היא פועלת כבן אדם חכם, אבל היא לא יודעת שהיא חכם. אתה מבין? זה כמו שאתה... ילד, הוא חכם. ילד הוא חכם והוא מאושר. ואז בא מישהו מבוגר ומאמלל אותו. אומר לו, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר. טוב, זה לא בסדר, אבל לא נכון. יותר חכם מבוגר. אבל הוא לא מבין את זה. עכשיו... בכל מקרה, אז הנקודה הראשונה, כעיקרון אקסיומה, בן אדם שמרגיש שמישהו מתגאה עליו, זה סימן שיש לו גאווה. אם לא עליך גאווה, לא, זה לא מפריע לך שמתגאה. עכשיו אני לדוגמה... מה שנקרא פוסל במומו פוסל. לא יודע פוסל במומו פוסל, אפשר להגיד פוסל במומו פוסל, לא, כי אז יגלגלו את זה עליי, שאני פוסל במומם של אחרים. אבל אני מחוץ להגדרה, למה? כי כשאני פוסל מישהו, לא באמת פוסל אותו, אני חושב שגם הוא בסדר. אני רק אומר לו, תדע שאתה ככה. אני לא פוסל. שאני נגיד אומר למישהו, אני אגיד אתה טיפש או משהו, אני לא חושב שיש רע בלהיות טיפש. כי אנשים נלחצים מזה, אבל אני לא באמת פוסל את השני. אבל לא משנה, בכל מקרה לגבי הדבר. עכשיו, אני לדוגמה... איך אפשר לפסול? אבל אם הכל אחד, אז בן אדם שמגיע להם, אני מבין שהכל אחד. הכל בסדר. הכל אחד פירושו שאפשר גם לפסול. אני אסביר לך. יש, גם באתר, יש כל מיני וכחנים שמתווכחים איתי על הנושא של, של האחדות. שלום, שלום. יש המון וכחנים שמתווכחים איתי על, על הנושא של האחדות. אוקיי. עכשיו, הם כל הזמן מנסים להסביר לי שאני לא הגעתי לאחדות ושאני לא מבין שהכל אחד. זה יכול להיות שלא הגעתי לאחדות, זה לא משנה. אני לא הגעתי, אין לי שום בעיה, לא מחפש להגיע לאחדות. שזה אולי אומר שהגעתי לאחדות. אבל בכל מקרה, בוא נדבר ברמת העיקרון. מה זה אחדות? זה גם. זה מה זה נקרא אחדות ולמה חושבים שלא הגעתי לאחדות? היחדים שבן אדם מגיע. כן, זה מה שאני בא להגיד. עכשיו, מה שאנשים רגילים לחשוב, מה זה אחדות מבינים. כמו מה שאתה עכשיו שאלת, אתה אמרת, אם הכל אחד, אז איך אפשר להגיד זה טוב, זה רע? הרי זה אחד, הרי כל הרעיון של האחד, זה לצאת מההגדרה של הטוב והרע. אז אם כביכול אני באתר אומר... הדתיים טיפשים, או אתה טיפש, או זה בעד, או זה נגד, אז כאילו לא הגעתי לאחדות. ואז החוכמולוגים האלה מסבירים לי על האחדות, על האחדות שלהם. על כל הרעיון של האחדות. אבל אני, מה שניסיתי להסביר, שיש בעולם שלנו שני סוגים של אחדות. כאילו, כולם מדברים על הנושא של האחדות, אבל יש את מה שאני קורא לו האחדות של הנכים. אנחנו מדברים כללי כזה. עכשיו, יש את מה שאני קורא לו האחדות של הנכים, ויש את האחדות של, של השחקנים, המקצועיים. מה זאת אומרת האחדות של הנכים? כולם מחפשים אחדות, הבודהיזם מחפש לך אחדות, נמציא עוד שמות נוספים, זה לא משנה, כל מיני שמות, כולם מחפשים אחדות, הטאו מחפש אחדות, אוקיי? קבלה אחדות, אבל כל האחדויות האלה, הן בעצם בריחה מהעולם. כל האחדויות האלה הן בריחה מהעולם. הם לא באמת מבינים, הם עושים הפרדה, בין האחדות לבין הנפרדות. מבחינתם יש את החיים האלה של העולם הזה, שזה כאילו נקרא נפרדות, ויש גם אחדות. ואחדות זה אומר שאתה צריך להתחיל לחשוב אחרת מכולם, או שאתה לא יכול, הם לא באמת מכילים, הם עושים הפרדה בין הנפרדות לאחדות. זאת אומרת, תקשיב, אחדות זה ככה, נפרדות זה ככה, הנפרדות זה אשליה, האחדות זה האמת, כל מיני סיפורים כאלה. העולם הזה, העולם הבא, כל הזמן עושים הפרדות. וזה נקרא אחדות של מתים. למה מתים? כי גם המתים יש להם באחדות. בנם שהוא מת, לא אכפת לו שתירק עליו, הוא לא אפילו לדבר איתך, הוא הכי באחדות. האבן הזאת יותר באחדות. אז מה זה אומר? שהיא אחדות, שהיא מוארת? היא אבן בסך הכל. יש אנשים גם שחושבים שהאחדות זה להרגיש כמו ילד קטן, כמו תינוק. זה לא נכון, זה לא אחדות. ילד קטן זה ילד קטן. השכל שלו הוא משוגע, הוא לא יודע ללכת אפילו. האחדות,
האמיתית זה החיבור של כל ההפכים. עכשיו אני רוצה להסביר משהו בעניין. האנשים שרודפים אחרי האחדות הזאת, עכשיו הם רואים אותי שאני כאילו נגד האחדות, כי אני אכילו באחדות. למרות שמצד האמת כולם לא באחדות, כי אפילו שאתה אוכל ארוחת בוקר אתה לא באחדות. למה אתה אוכל? כי אתה רוצה לשנות את הרעב. אם באמת האדם היה חווה שרעב וסוף הזה אחד, למה הוא אוכל? לא אוכל, אוכל זה רצון. אוכל זה רצון לטוב. אבל אם אתה חווה שחסר, שאין ויש זה אחד, אז למה אתה אוכל? אז קודם כל כולם לא באחדות, אבל לכל מכן, אני כאילו יותר לא באחדות מאחרים, כי אני אומר, אלה טובים, אלה רעים וכל מיני בלגנים, אז אנשים נלחצים מהעניין. אבל העניין הוא שהם עוד לא הגיעו לאחדות שהם רוצים להגיע אליה. אני אסביר, אנשים תמיד מספרים שמת ומוות קליני, הם חוו אור ובלה בלה, כן? אבל אם זה היה כל כך טוב קודם כל, אז למה הם חזרו לפה? סתם, ברצינות. אלה, הרי מי מספר לנו שהוא ראה את האור הגדול? אלה שחזרו, נכון? אז אם האור הזה היה כל כך טוב, איך חזרתם לפה? תמיד הם אומרים, אנחנו רואים אור כל כך גדול, אבל אז נזכרתי באשתי ובילדים וחזרתי לפה. מובן באור, אז מה? לא, הם מספרים כמה זה טוב שם, כמה אלוהים הוא טוב, כמה זה... זה גם באדמה שעשיתי בניתוח, אני מאוד טוב. זה מה שרציתי להגיד. לא, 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 שנייה, לא, זה מה שרציתי להגיד. אבל הם נגיד, הם מודעים לעצמם, שנייה, מה שאני בא להגיד, שגם לגבי האחדות, גם לגבי כל דבר, השלמות זה החיבור של ההפכים. אותם אלה שחוו מוות קליני והרגישו, זה רק בגלל שהם שינו סטטוס. זה כמו רווק, נהיה נשוי ומרגיש אושר, אבל גם הנשוי שהופך להיות רווק גם הוא מרגיש אושר, כולם מרגישים אושר. זאת אומרת, אותם אנשים, אם הם באמת היו מגיעים לאחדות שאותה הם רוצים להגיע אליהם, היו אומרים שגם זה גרוע. זה לא נותן לך כלום, כי זה כמו, נגיד שעכשיו אדם מצליח להיות ילד. בתודעה שלו, אז מה? אז הוא לא, אז הוא בלוגיקה הוא גם לא יכול לעבור את הכביש, כי ילד לא מפחד אם רכב ידרוס אותו. אז מה זה אומר? שאתה צריך להגיע למצב שאתה לא תפחד אם רכב ידרוס אותך? יכול להיות, אבל זה לא החיים, כאילו. יכול להיות, מה שאני בא להגיד, שאחדות זה החיבור של כל ה... ההפכים. מה זה נקרא של כל ההפכים? שאתה בתוך הנפרדות, ואתה חווה אחדות. ואם אתם רוצים שנסביר לכם את זה בלוגיקה הכי גבוהה, זה מה שנקרא השכל שמעל השכל, כי זה דבר ויפוחו. אני אסביר, בן אדם נמצא פה בעולם שלנו של הנפרדות, של הטוב והרע, אבל הוא חווה את זה כאחדות. עכשיו זה דבר ויפוחו. מה השורש של הדבר ויפוחו הזה? הרעיון הוא פשוט. יש לנו את העולם הזה של הנפרדות. הנפרדות בקצה האחרון שלה, בלמטה, בחיבור זה העין, נכון? אין סוף העין, לפני הבריאה, לפני הכל. אבל זה לא השלמות. השלמות... זה ההבנה שאין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. עכשיו, כשאני אומר שאין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה, אני לא מתכוון להגיד שאין עכשיו בריאה, או שלא היה לפני הבריאה. אני מתכוון להגיד שבאמת יש עכשיו בריאה, אבל אין הבדל בין לפני, וגם היה לפני הבריאה שלא היה בריאה, אבל אין הבדל בין לפני הבריאה. שמה זה אומר בפרקטיקה? הדבר שהוא לא נתפס בשכל, נגיד היד הזאת, היא סופית. למה היא סופית? כי היא תחומה בזמן ובמקום, היא בתוך מקום מסוים, והיא נמצאת בזמן מסוים, בזמן מסוים מקום מסוים. כל העולם שלנו הוא בעצם עולם של צמצומים. והעין, מה שנמצא כאילו מחוץ לזמן ולמקום, זה ללא זמן ומקום, זה אין סוף, כי זה ללא גבול, אין שום משום גבול של זמן ומקום. והשלמות הכי גבוהה, זה להבין שהעין והישם אחד, שאתה בעצם מבין שכל הצמצומים שלנו, הם בכלל אין סוף בו זמנית. זה גם אין סוף וגם צמצום בו זמנית, שזה לא נתפס בשכל. כי אז זה אומר שכל ישות היא אין סופית. כאילו זה לא הגענו, גם אין סוף וגם כאילו זה לא מסתדר. אפשר לתפוס את זה כשזה שם. כן. נשאר לי מני מישהי שתדבר, שאתה אמורה להיות כאן על הפרידה הראשונה, על הצמצום הראשון, האם היה צמצום ראשון בכלל ועל ה... אני תכף נגיע, בסדר? שזה בהמשך לנוסף. לא, תזכרי, תשאלי את זה אחר כך. בסדר, שנייה, רגע, שנייה, רגע, מה אני בא להגיד בזה אבל? שהשלמות זה החיבור של ההפכים. בן אדם שבורח מהעולם, הוא לא נמצא בשלמות. בן אדם שחושב שצריך רק רצון לקבל, או רק רצון לתת, או רק רצון זה קשקוש. כמו יש כאלה שאומרים, אהבה תנצח. מה יש לך נגד שנאה? מה רבי שנאה? גם שנאה זה חלק מהעולם. אנשים כל מיני סובים, בוא נגיד שיש רבנים, הוא אומר, אני בעד השלום, אני שמי שלום, ואני בעד השלום, ואני שלום. אם אתה כל כך בעד השלום, אז למה אתה נגד המלחמה? גם שאתה אומר, אני נגד גזענות, אז אתה גם גזען, למה אתה נגד גזענות? אתה גזען נגד הגזענים. הרעיון הוא שמי שמכיל את הכל, לא יכול להגיד, להכיל את הכל,
פירושו גם להכיל את חוסר האכלה. אם את אומרת, לא, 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 זה לא טוב. להגיד שדתיים גרועים זה לא טוב, כי אם הכל טוב, אז למה את אומרת שהם גרועים? ואם הכל טוב, אז גם להגיד שדתיים גרועים זה טוב. הכל טוב, אם הכל טוב, אז הכל טוב.